כתוב שלאחר שהשם צמצם את האור אינסוף שלו ויצר מעין חלל, מקום פנוי בשביל לברוא שם את כל העולמות, את כל המציאות, הוא המשיך או הקרין קו של אור אינסוף לתוך החלל הפנוי, ומסביב לקו הזה כל העולמות נאצלו ונבראו ונוצרו ונעשו. עכשיו הקו הזה של אור, שהוא בוקע, אז ייבקע כשח לאורך, שהוא בוקע לתוך החלל של הצמצום, הוא סוד התורה, ככה כתוב בקבלה. זה התורה של השם, הקו שבוקע לתוך החלל. אפשר מיד לתרגם את הרעיון הזה לחיים, גם של כל אחד וגם של כולנו יחד, שאם יש חלל אצלי בחיים שלי, את חיים זה מאוד קל להפוך להיות חלל. למה? בגלל שחיים שווה חלל. אז אם בחיים שלי פתאום אני מוצא את עצמי בחלל, צריך קרן, אור, לפקוע לתוך החלל שלי, לתוך החיים שלי, למלא לי את החיים עם משהו. מה הקו הזה? זה התורה. גם הציבור, אם כל הציבור נמצא בחלל, מצב של חלל, בחיים הציבוריים שלו, אז גם זקוקים לקו, שפתאום אז ייבקע כשחור, שהקו בוקע לתוך החלל, ממלא אותו אור, אבל זה לא מספיק שממלא אותו אור. מסביב לקו הזה, לאור הזה, צריך להיווצר מערכת שלמה של עולמות, של תיקונים, של ממשות, מה שנקרא מוסדות מסביב לקו הזה. כל מה שהמדינה המתוקנת זקוקה. אבל בקו הזה יש חיצוניות ופנימיות, ככה הביטוי, חיצוניות הקו, פנימיות הקו. וכל מימד של הקו הוא פועל משהו אחר. החיצוניות של הקו, שזה חיצוניות של התורה, הגוף הדאורייתא, הוא פועל התחלקות במציאות. שלא כל אפין שווין. לא כל אחד זה אותו הדבר. אדרבה, זה מאוד מאוד חשוב שכשם שאין פרצופיהם דומים אחד לשני, כך אין דעותיהם דומות אחד לשני. כל אחד זה משהו אחר. מי עושה שכל אחד יהיה משהו אחר, משהו אישי וחשוב בפני עצמו? זה החיצוניות של הקו, זה הנגלה של התורה. אבל הפנימיות של הקו פועלת התקללות, שזה הביטוי בקבלה בחסידות, שהחיצוניות של הקו של התורה פועלת התחלקות, ואילו הפנימיות של הקו פועלת התקללות. אבל שזה מאוד חשוב כדי לחדד את השכל שיש חילוק כאן. אם מיד זה הכל אותו הדבר, זה לא שווה. זה כמו היום בציבור, אם מיד הכל זה רק שוויון ואין חילוק, אז כל השוויון אסגור נתברת, זה לא שווה שום דבר. כמו שוויון בנטו, תכף נגיע לזה. אם יש רק שוויון מלכתחילה, בלי חילוק, אז אותו שוויון לא שווה. מתי שוויון באמת שווה? אם השוויון בא מתוך מבט פנימי על מציאות חיצונית שנוצרה על פי הנגלה של התורה שמחלקת בין דברים, בין אנשים, בין כל מה שיש בעולם. אבל התכלס באמת, מי שלומד רק נגלה ולא לומד את הנסתר, אז הוא חסר את העיקר. בגלל שהעיקר זה באמת אחרי ההתחלקות להגיע להתקללות.
אבל איך באים להתקללות? קודם כל, לוקחים את הדברים שחילקנו אותם, ואם אפשר למצוא להם מודל פנימי, כמו שעכשיו אנחנו נעשה להקביל אותם לספירות העליונות, שהן גם מקבילות לכוחות הנפש שלי ושל כל אחד מאיתנו, אז המודל הזה, ההקבלה הזאת של הפרטים השונים המחולקים, זה המפתח והדרך לאחד אותם, לכלול אותם, להגיע להתקללות ביניהם, לראות שבעצם זה הכל דבר אחד, כמו שבן אדם הוא גוף אחד ויש לו איברים שונים. את עם ישראל הוא גוף אחד, ויש לו הרבה איברים, אבל כל ישראל ערבים זה בזה. את היד צריך את הרגל, והרגל צריך את הראש, וכל איבר צריך את כל האיברים, כדי לתפקד. הכל זה לשם תפקוד מלא. ארור המון אשר ביקש לי עבדי, ברוך מרדכי היהודי, ארור עוזר אשס מלכידים, רוחו אסתר בעדי, ארורים כל הרשעים, ברוכים כל הצדיקים, וגם חלנו, זוכו לתת, ארור המון אשר ביקש לי עבדי, ברוך מרדכי היהודי, ארור עוזר אשס מלכידים, רוחו אסתר בעדי, ארורים כל הרשעים, ברוכים כל הצדיקים, וגם חלנו, זוכו לתת. ברמה הראשונה המפקד הוא הטבע. הטבע אומר שכל בעל חי צריך לשמור על המין, וכל בעל חי צריך להוליד עוד אחד מדמותו. כשאדם הולך לאוניברסיטה ולומד מדעים, אז מה הוא לומד בעצם? הוא לומד את חוקי הטבע. מה זה חוקי הטבע? בסופו של יום, בסוף דבר, מה זה חוקי הטבע? זה מה שהטבע גם מצווה עליי לעשות. כלומר שהמדע, כל לימודי המדע שיש בעולם, זה מוכין של המוטבע שבנפש. בלשון הקבלה זה מוכין דינהי. המוטבע שבנפש שנקרא נהי, נצח עוד יסוד. 3 הספירות התחתונות. ומי שלומד ומכיר ומזדהה עם חוקי הטבע ורוצה לחיות לפי הטבע, בסדר, אז
עם הרבה שכל. מדע זה מאוד עמוק, המדע. מאוד עשיר, מאוד יפה, מאוד מעניין. אבל איזה מוסר יוצא מזה? המוסר זה רק שכנראה שגם הטבע דורש ממני משהו. ואני צריך להיות נאמן למלא את התפקיד שהטבע הטיל עליי. והטבע מטיל עליי קודם כל לקיים את המין. אולי יש עוד כמה פקודות שהטבע מטיל עליי. בשביל לקיים את המין, אולי הטבע גם מטיל עליי להיות בריא. אם אני לא בריא, אני לא יכול להוליד ילדים. צריך לשמור על הבריאות. אם בראש שלך זה תיקון חברה, שזה הרמה השנייה של לקבל תפקיד, או שאתה נכנס למסלול שאתה רוצה ללמוד משפטים, שזה גם אמרנו שגם אצל בני נוח. אצל בני נוח זה התיקון חברה, זה המשפטים. זה המצווה להקים בתי דין. או שאתה מתגייס לצבא ורוצה לעלות מדרגה לדרגה, ואז אולי בסוף גם תהיה ראש ממשלה. איפה כתוב פרשת מלך? שום תשים עליך מלך. זה כתוב בהמשך לפרשת שופטים. שופטים ושופטים תיתן לך בכל שעריך. מה שהכותרת של הפרשה זה שופטים, זה משפט. תיקון משפט. מתוך זה מגיעים גם כן למלך. השום תשים עליך מלך. בכל אופן זה ראש של אחד שהוא, זה מסלול של תיקון חברה, שהוא חושב על החברה, על המדינה. משהו מאוד חשוב. אנחנו מתחילים להגיע לסוף, סוף הדרך. מה אמרנו הסוף? הסוף הוא לראות איך שבתורה יש את כל שלוש הרמות של קבלת תפקיד, קבלת האחריות. אמרנו שהבסיס זה מצד הטבע, בעיקר קיום המין, אבל עכשיו הרחבנו את זה שכל הבני חי המזוני, כל מה שבן אדם צריך להתקיים, זה הכל ברמה הזאת. למעלה מזה יש את המורגש שזה הרמה האחריות של אני חי בתוך עמי באמת, אני חי בציבור ואני אחריות כלפי הציבור. ומה שיש לי דיבור זה בשביל לתקשר, בשביל לתקן את הציבור. גם להנהיג דבר אחד לדור ולא שני דברים לדור, זה הנהגה. עכשיו, מה הרמה העליונה? שזה עצם המושכל, זה נקרא מוחין בעצם. זה גם זה לא פשוט בכלל, זה counter-intuitive. שמוחין בעצם זה ראש שיש לי אחריות כלפי הבורא, מול מי אני עובד. אם אני מול הטבע, זה המודפש. אם אני מול החברה, זה המורגש שבנפש. אם אני מול הבורא, בורא העולם, בגלל שאני מאמין, ולפי ההתבוננות גם מסוגל לחוש את בריאת העולם, יש מאין בכל רגע תמיד. וכלפי הכוח הזה שבורא את העולם, ששוב כאן זה קצת חוזר לטבע, אפילו יותר מהחברה שבאמצע, נעוד סופן בתחילתן. יש לי אחריות כלפי מי שבורא אותי. עכשיו, מה זה האחריות כלפי מי שבורא אותי? שהוא נותן לי את התפקיד. זה בעצם התורה, זה המצוות של התורה. וזה הראש היהודי האמיתי, וזה גם הסיפוק האמיתי, כלומר זה מילוי החיים האמיתי, שבלי זה יהודי תמיד יהיה חלל ללא משמעות לחיים שלו, גם שיקיים את המין וגם שיתגייס לצבא ויעשה כל מיני דברים טובים, שבאמת לא שבבטים, התורה רוצה את הדברים הטובים האלה, אבל אם אין את הרמה העליונה הוא יישאר ריק.
שוב, זה נקרא קיום מצוות. יש קיום המין ויש תיקון חברה ויש קיום מצוות הבורא.